עכשיו נניח בן אדם שאין לו עבודה או פרנסה וקשה וזה. יכול להיות שאם יהיה לו עכשיו את העבודה הזאת, אז הוא יישאר שם ונתקע. והתכלית של נשמתו זה משהו אחר. ואם הוא משתחרר מזה, בסופו של דבר זה יעזור לו לעשות מה שהוא צריך לעשות. או יכול להיות שאם יש לו עכשיו נגיד הרבה כסף, והוא לא עני, אז הוא ישתמש בזה בכל מיני דברים לא טובים, כל מיני דברים של מותרות שיביאו אותו למקומות לא רצויים, ובסופו של דבר חס ושלום נשמתו תסבול מזה לנצח. ולכן השם נותן תרופה שהיא קשה עכשיו, שיכול להיות שחס ושלום בן אדם עני, או שאין לו עבודה ויש לו עוגמת נפש והמשפחה וזה וכל מיני דברים, אבל עם התהליך הזה הוא יגדל, הוא יתבגר, וגם הוא ירחוש את האמת ואת הנתיב האמיתי שממנו הוא יכול להמשיך. עכשיו בואו נראה משהו כללי למשל. הגלות. בשביל מה צריך גלות? או בשביל מה צריך חורבן בית המקדש? אז הקדוש ברוך הוא אומר משהו מאוד פשוט. תשמע. תשמע בן אדם. תשמע עם ישראל. בית המקדש זה דבר חשוב מאוד וזה משהו עליון מאוד. אבל אם אתם לא יודעים לאהוב אחד את השני, זה לא שווה כלום. כלומר, בעצם הוא מלמד אותנו דרך המאורעות, גם הגלות. גלות זה נורא, והאיסורים שעברנו בגלות ושעוברים עדיין, הם נוראים מאוד, ולפעמים התוצאות לא נראים כל כך טוב. אבל בסופו של דבר, יש זיכוך ויש איזה מצב שבסופו של דבר, אחרי הגלות בן אדם מתבגר, אתה אומר, טוב, תשמע, אני הבנתי מה זה גויים, מה זה יהודים. אני הבנתי מה זה אח ומה זה בן אדם שהוא אויב. כלומר, בהתחלה נגיד מחירת יוסף וכל הדברים האלה, זה דבר שהוא קשה מאוד. אז צריך ללמוד איך להיות אח. אז זה צריך לעבור משהו, כי אם אנחנו לא למדנו בדרך הראשוני, אז כרגע הנתונים נותנים שבשביל כן להגיע לתכלית, אנחנו נלמד. ואם לא נלמד את זה בצורה הראשונה, צריך ללמוד את זה בצורה אחרת. אז בסופו של דבר, התרופות שהשם נותן לנו, גם בפרט וגם בכלל, הן התרופות הכי טובות, הנתונות באפשרות של עכשיו, לפי המעשים שעשינו בעבר. זה אפשר לחזור על המשפט הזה, תעשו rewind ותעשי עוד פעם. בסופו של דבר, הכל הכי טוב שאפשר לפי הנתונים. וכן כל אחד צריך להתבונן בצורה הזאת, ואז נבין את האהבה האמיתית שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו וכל אחד מאיתנו. שלום.